בעבר, גם במלחמה הזו, אנו מסתיים בארצות הברית. הקשר עם אמריקה הוא חיוני, חזק ויציב. יש חילוקי דעות, אבל אני מבקש להבהיר כאן. ארצות הברית הייתה הראשונה להתייצב לצידנו, במעשים, לא בדיבורים. והיא ממשיכה לעמוד לצידנו גם כעת. את המחלוקות אנו פותרים בחדרים סגורים, לא ברעיונות ולא בציוצים. אבל כל עוד חמאס משמר את השליטה האזרחית ברצועת עזה, הוא עלול לשקם את כוחו, וצהל ייאלץ לשוב ולהילחם במקומות בהם כבר נלחם. לכן עלינו לחסל את יכולתו השלטונית של החמאס. המפתח לכך הוא פעילות צבאית וביסוס גורם שלטוני חלופי. בהיעדר חלופה כזו, יוותרו רק שתי אפשרויות גרועות: שלטון חמאס בעזה או ממשל צבאי ישראלי בעזה. אי החלטה כמוה כבחירת אחת משתי החלופות הגרועות. היא תשחוק את ההישג הצבאי, תפחית את הלחץ על חמאס ותחבל בסיכויים להגיע למתווה לשחרור החטופים. כבר ערב התמרון הצבאי בחודש אוקטובר הציגה מערכת הביטחון לקבינט את תוכנית המלחמה עם קביעה כי נדרש לפרק את גדודי החמאס ובמקביל לפעול ליצירת אלטרנטיבה שלטונית פלסטינית מקומית לא עוינת. מאז אוקטובר אני שב ומעלה את הנושא ברציפות בדיוני הקבינט המצומצם והמורחב ללא תשובה. סופה של המערכה הצבאית במעשה המדיני. היום שאחרי חמאס יושג רק על ידי שליטה של גורמים פלסטינים בליווי בינלאומי שיעבו חלופה שלטונית לחמאס. זה לפני הכל אינטרס ישראלי. לצערי, התוכנית לא הובאה לדיון, וגרוע מכך, לא הובאה חלופה אחרת לדיון במקומה. אי החלטה משמעותה החלטה בפועל. כתוצאה ממציאות זו, מתפתחת מגמה מסוכנת המקדמת ממשל צבאי ואזרחי ישראלי ברצועת עזה. זוהי חלופה רעה ומסוכנת למדינת ישראל, אסטרטגית, ביטחונית וצבאית. כמדינה, אנו ניצבים בפני איום ביטחוני רב-זירתי במשאבים נתונים. לצה"ל יש אתגרים אסטרטגיים גדולים בזירות קרובות ובזירות רחוקות. עלינו להיערך ולשמר מוכנות בהתאם. ממשל צבאי ישראלי בעזה יהפוך להיות המאמץ הביטחוני והצבאי הראשי של מדינת ישראל בשנים הבאות על חשבון זירות אחרות. הוא יעלה בדם ובקורבנות רבים ללא תכלית ויביא גם למחיר כלכלי כבד.
עליך מרול שם.